דני? דני. אלי. אלי. תראה לו. אלי. אבא. אבא. כך. תביא. מי זאת? תביא. מי זאת? גיאה. היא הביאה חוגיה, איך קוראים לה? ספר. הביאה גם ספר? זאת סבתא? הביאה לך מתנות? מי זאת? נעמה. סבתא נעמה. פא. יש לו כיפה, אבל איך קוראים לו? כסי. קוראים לו יאיר. נכון, יש לו כיפה גדולה. נכון. גולה. גולה. מי זאת? אסתר. נכון, אסתר, נכון. מי זה? סבא ישראל, נכון. ומי זאת? טלי. זרעלה, נכון? טלי. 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 מי זה? מי זאת? סבא. איזה סבתא? פיקה. איזה סבתא? איך קוראים לה? תמי. נכון. סבא. דילגת פה. סבא. ומי זה? דודי. סבא דודי. לה. הילה. טל. מי זה? טל. טלי? טלי. מי זה? פנה. מה? זה לא אימא. מי זאת? אורית, נכון. עוד פעם? עוד פעם? לא. עליתי כבר בוחר.